ערב טוב, צופות וצופים יקרות ויקרים. מקור החוסן של חברה בריאה אינם השוטרים והכידונים, כי הם הערכים עליהם מושתתים החוקים. הסולידריות, הלכידות החברתית והערבות ההדדית. כל אלה נזדקים לאחרונה בצורה בוטה וברגל גסה, המהווה סכנה של ממש למוסדות המדינה. בשבוע האחרון הפציע בשמי התקשורת האחורה הסוס המכונף פגסוס. ביחד איתו הופיעה גם מילה חדשה, רוגלה. לכאורה מילה חביבה ובלתי מזיקה, כמעט כמו רוגלך. אלא שמדובר במכבסת מילים מטעה לנשק מסוכן וקטלני שכבר עלה בחיי האדם בדיקטטורות חשוכות. מי אישר למכור את הנשק הלא קונבנציונלי למשטרים אפלים? מי ניסוע ליצור בוקה ומבולקה בכל מערכות האכיפה? מי מארגן את הבלגן? מי העביר את החומרים מהאיראנים לשופרות? מי שלח חוקרים פרטיים לעקוב אחר חוקריו? ומי הנהנה העיקרי מן המאומה שנוצרה? החשד נפל משום מה על המשטרה, שבקושי יודעת לכוון תנועה ולמנוע תאונה. התחכום שיחסו למפכ"ל קובי שבתאי וחבריו מופרך מיסודו. המשטרה שהפכה לבדיחה עצובה לא הצליחה למנוע פשיעה, תאונות, רציחות, מאומות ואת האסון הכבד במירון. אותה משטרה זכתה לפתע לעדנה ולהצלחה כבירה בפריצה כביכול לטלפונים שבעליהם מעניינים את החוקרים בערך כמו שלג דאשתקד. אנחנו כאן בתוכנית מיוחדת ננסה לפזר את החול שמרבית ערוצי התקשורת מנסים לזרות בעינינו. הערב נמצאים איתנו אנשים שמילאו תפקידי מפתח בצמתים המשמעותיים ביותר של מערכת האכיפה. ערב טוב לטליה ססון, לשעבר מנהלת המחלקה לתפקידים מיוחדים בפרקליטות המדינה, לניצב משנה בדימוס דוקטור מאיר גלבוע, שהיה סגון ראש היחידה לחקירת פשעים במשטרה, ויועץ מיוחד למלחמה בשחיתות למבקר המדינה מיכל לינדנשטראוס, וערב טוב לרובן קובנט, מי שהיה ראש מערך החקירות של הרשות לניירות ערך. מאיר, אני רוצה לפתוח בך. הדהים אותך כל הסיפור הזה שצץ? בוא נגיד ככה, בעדינות קצת, אבל אני חוזר פחות או יותר על מה שאמרתי, שנראה לי שהווירוס העיקרי נדבק דווקא בכלכליסט. אני לא רואה איזשהו וירוסים... זה קיצוני. לא הבנתי. הכתבה, הכתבה... מה, כאילו היא מופרכת מיסודה? אני לא יודע אם היא מופרכת מיסודה, יש בה כל מיני גרעינים של אמת, אבל מסביב עוטפים את זה בדברים של אווירה, בדברים שקשה להאמין, אין להם ראיות עד היום. הראיה היחידה שיש, שבהזנת סתר על פילבר, היה איזו חריגה כזאת או אחרת. בינתיים אין שום דבר, אבל אתן לך דוגמה איך... אבל מישהו הזין הרי את אותו עיתונאי, את עומר גנון, שהוא עיתונאי טוב, הרי מישהו מסר לידו איזה מידע. הוא לא חלם על הדברים בלילה, אני מניח. בינתיים, כל המידע שהתפרסם, למעט פיצ'פקס, אין לו אישור. ולכן אמרתי, עוטפים את זה במשהו של אווירה. אתן לך דוגמה קלה. כתוב שם שבחדר הסיגין של המשטרה יש דלת וקוד וכו'. אני אגלה לכם, גם לבית שלי יש קוד. גם ביחד, במפלג המודיעין שהייתי שם לפני 30 שנה, הייתי בחקירות, היה דלת עם קוד, וגם לחדר של האזנות סתר היה דלת עם קוד. היום בכל בניין יש דלת עם קוד, גם כאן למטה. ככה שזה עניין של אווירה כדי ליצור משהו שכאילו זה נורא נורא מיוחד. ולכן אני לא חושב שיש כאן הרבה עובדות, רק היום פורסם שנבדקו 1,500 תיקים של האזנות סתר, ולא הייתה חריגה. אז על מה אנחנו מדברים? יכול להיות שיש גם איזשהו משחק על חוסר ידיעה של הציבור. כשאנחנו מדברים על האזנות סתר, החוק תוקן כבר... דרך אגב, לא מדובר על האזנות סתר, אלא על משהו הרבה יותר חמור מזה. שנייה אחת. כשאנחנו מדברים על האזנות סתר, חוק האזנות סתר כולל גם תקשורת בין מחשבים. זאת אומרת, אם אני שולח לך וואטסאפ, או מסרון, או מייל, או כל דבר אחר שאני שולח... זה גם כן נכלל בחוק האזנת סתר, ולמשטרה, על פי צו של שופט, יש סמכות להעתיק את זה, להזין, לתפוס את הדברים האלה. הם מדברים על השתלה של רוגלה, של אותו וירוס, שאז הם יכולים, מי שמשתיל אותו, יכול כמובן לעקוב כל הזמן. לא, על האזנה זה ברור, זה מותר, אם יש צו. אבל הדברים האחרים, אין... פה מדובר על שאיבת המידע. אין, שאיבת מידע אפשר לפי צו של שופט שלום, זה לא בעיה, תפס את הטלפון שלי, אתה יכול על פי צו לקחת את כל מה שיש שם, אתה לא יכול קדימה, אבל אתה יכול אחורה. עכשיו,
אין דבר כזה בחוק הישראלי. שופט שלום או שופט מחוזי אגב? שלום, שלום. Okay. אין דבר כזה בחוק הישראלי, בוא נגיד, חוץ מהזנת סתר, שאיבת מידה קדימה. אין דבר כזה, זה אסור. זאת אומרת... כלומר, בעצם השימוש בתוכנה הזו הוא בעצם אסור, זה מה שאתה אומר. לא, רק בחלקים. הפגסוס הזה מאפשר את האזנת סתר לשיחות, מאפשר את תפיסת מיילים, כל מיני דברים כאלה ואחרים, כן, תקשורת. טלפון זה מחשב לכל דבר, כל התקשורת שנייה מאפשרת את הדברים כאלה. היא לא מאפשרת, למשל, להעתיק את ה-GPS שלך לאן נסעת, תמונות שיש לך שאתה מצלם, לא שאתה שולח, שאתה מצלם אצלך. הבנתי. זה לא מאפשר. אבל כל מה שנכלל באזנות סתר כפי שהגדרתי, זה מאפשר לקחת טלפון ולשאוב כל מה, במונחים שלהם, שכל מה שיש מאותו רגע שניתן הצו אחורה, זה אפשרי. ואני מדגיש, okay. עד עצם היום הזה לא ראינו שום עבודה. אוקיי. Okay. את גם מריחה כאן קונספירציה, בעצם מאיר אומר, אני מריח פה קונספירציה. את מריחה גם קונספירציה? תראה, זו שאלה אם יש לי חוש ריח, אני לא בטוחה. את משפטנית ותיקה, מילי תפקידים בכירים, היית בצמתים הכי משמעותיים, נחשפת לחומרים הכי מסווגים. תראה, יש פה משהו מוזר מאוד בפרשה הזאת, שבדרך כלל, כשיש איזה פיצוץ של איזשהו פרשה, ברור שמשהו היה לא בסדר, ועכשיו השאלה איך נבדוק אותו. אגב, בדרך כלל הממשלה, היא לא מתלהבת להקים ועדת חקירה ממלכתית. ממש, ממש לא מתלהבת. ועדת חקירה ממלכתית זה דומה לבית משפט. נכון, אבל אם הדברים עכשיו, האלה... עכשיו, פה הם הפוכים. אני בטוח בניקיון כפי, אז מה אכפת לי שתקום ועדת חקירה ממלכתית? פה הם הפוכים, פה הם הפוכים. אלה הם כן יש לי מה להסתיר. פה הממשלה הייתה מוכנה מיד להקים ועדת חקירה. הבעיה שהם נתקלו בה, שהם לא מבינים והם לא יודעים איפה הבעיה באמת. ואיפה הבעיה באמת? עכשיו, איפה הבעיה באמת, אתה ואני, וגם מאיר נדמה לי, לא ממש יודעים. מה אנחנו כן יודעים? הייתה בעיתון כלכליסט, הייתה כתבה. סדרת כתבות. בסדר, סדרת כתבות, שהנזק הציבורי שבסדרת הכתבות הזאת, לכאורה, אם היא אמת, הוא היום ונורא. נזק למי? למה? נזק לדמוקרטיה הישראלית. למה? כי היא מאפשרת, לפי הטיעון שם, הרשות המוסמכת, שהיא משטרת ישראל, עוקבת אחרי כל מיני אנשים ואזרחים בענייניהם הפרטיים ביותר, שואבת מתוך הטלפון זה החיים שלי, הכל יש שם. יכולה לשאוב הכל, מה שיש שם. גם כשאנחנו מדברים על האזנת סתר, היא מוגבלת לדברים מסוימים. נכון, לא, לשיחות ספציפיות. כן, היא לא מכסה את פני נכון. כל העולם, נכון? עכשיו, מבחינה זאת, כשאנחנו מסתכלים על חומרת החשד הוא היום, הוא ממש נורא. אבל כאשר אנחנו מנסים לאט לאט בימים האחרונים לגרד קצת ולברר האם יש בחשד ממש, ממשלת ישראל היא הראשונה שהבינה רגע אחד, אולי אין פה. אז לא נמהר להקים ועדת חקירה ממלכתית שלא נצא טיפשים. הקמנו ועדת חקירה על כלום. אז בינתיים נשה את זה. בינתיים יש צוות שמינה היועץ המשפטי לממשלה הקודם, והוסיף עליו היועצת הנוכחית, היועצת המשפטית לממשלה. הצוות בראשות עמית מרארי. שבודק. עכשיו, לפי הפרסום בעיתון, למשל... לפי אהוד ברק צריך לקחת כמה שעות, ובודקים אפשר לדעת הכל. אני לא אהוד ברק, אני לא יודעת את מה שהוא יודע. יכול להיות שהוא צודק, אינני יודעת, אני פשוט באמת לא יודעת. הדבר היחיד שכן אני יודעת, לפי מה שהתקשורת מדווחת, זה שנעשה בירור בתוך החומר של NSO. זאת אומרת, זה לא שהמשטרה היא זאת שמסרה את המידע לצוות הזה ואמרה לו, ב-1500 טלפונים שאנחנו בדקנו, אין את הפריצה הזאת, אלא זה מידע שהצוות הזה אסף במקור, אצל החברה. זה, אני חייבת okay. לומר לך, במובן מסוים, מאוד מרגיע. למה? כי יכול להיות שהפרסום הוא... אין מופרך. עכשיו, השאלה, מה שאני רוצה להפנות אותך כאן, כן. בוא נניח שהפרסום הזה מאוד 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 לא מדויק. מי עומד מאחוריו? או. מה רצה להשיג? או.
זו השאלה, אבל רגע. על זה נדבר. רגע, אנחנו תכף נחזור. רובן, לפני שאני פונה אליך, אני רוצה להראות לך דברים שאמר רוני אלשיך, מי שהמפכ"ל המשטרה בעקבות הפרסום. שלשום בבוקר נחשפנו לכותרות דרמטיות, לפיהן לכאורה משטרת ישראל בכלל, ובראשותי בפרט, התעלמה מכל דין, והפכה פעילות שאמורה להיות ממוקדת ומפוקחת לפלטפורמה לפישינג חסר שליטה. חבריי הקרובים, כמו רבים מאזרחי ישראל, נדהמו מהפרסומים הרבים ופנו אליי לקבלת תשובות. כאן חלה נקודת המפנה מבחינתי. למרות שכבר למעלה משלוש שנים אני מחוץ למשטרת ישראל. מי שהכיר את המערכת מקרוב, לא היה לי ספק שהתמונה שפורסמה אין לה אחיזה במציאות. זאת ועוד, נוכח העובדה שסוף סוף היו שמות בגוף הפרסום, ידעתי לומר, כמי שמכיר את המערכות הטכנולוגיות הרלוונטיות, שמרגע זה ניתן לאמת או לשלול ולקבל תמונה עובדתית ברורה. אילו הפרסום היה נכון, אכן זה זעזוע עמוק לדמוקרטיה. לא פחות מכך. המתנו כולנו בסבלנות רבה, עד שמשטרת ישראל השלימה בדיקה פנימית מעמיקה, ולאחרה עוד אחת צולבת, והממצאים, כפי שפורסמו לידיעת השוטרים, הובאו גם לידיעתי. לא הופתעתי לגלות שממצאי הבדיקה הוכיחו כי לרשימה שורבבו שמותיהם של אנשים תמימים שמשטרת ישראל לא חשדה בהם מעולם בשום פעילות פלילית, לא פוקחו על ידי משטרת ישראל, לא רק בכלי האיסוף שפותח ב-NSO, גם לא בכל כלי איסוף כלשהו, כלים שמדינה דמוקרטית מחויבים באישור ובצו שופט. רובן, אני רוצה לפנות אליך. אתה היית ראש מערך החקירות של הרשות לניירות ערך, עמדת מאחורי חקירות של אישי ציבור רציניים, אהרון אבוחצירא, אני טועה? רבים אחרים. מיקי אלבין ועוד אחרים. הדברים של אלשיך, שכנעו אותך? אז תקשיב לי, תראה, אני רוצה להגיד לך, מדובר פה ברעידת אדמה ב-7 בסולם ריכטר, 32 בסולם ריכטר, פלופ עיתונאי הגדול ביותר שנתקלתי מאז ימי מרידור בשנות ה-70. על סמך מה אתה אומר את זה? על סמך מה אתה כל כך נחוש? על סמך מה אנחנו יודעים מאז שהתחילה להתפרסם כל הפרשה הזאת לפני שבועיים, על סמך מה אנחנו יודעים שקרה משהו בכלל, מעבר לכך שכתב פרסם מספר ידיעות, ששום דבר לא היה מגובה מאחורי הידיעות האלה, שום דבר לא מגובה, אלא ציון עובדה שהתקיים פה איזה אירוע חריג, קטטוני, מזוויע, ומיד, הפלופ העיתונאי הזה המדהים בו, שמנשיא המדינה, מנשיא המדינה, ועד אחרון הכתבים, צלבו את משטרת ישראל והרסו אותה. נורא קל לעשות את זה, לקחת את הגוף החלש הזה, עם ניצבים שטופי זימה, שעשרה מהם עזבו את המשטרה, ראש להב הורשע בפלילים, ראש יחה התאבד, ואירועים מזווים אחרים, קל לקחת את הגוף הזה ולרמוס אותו, כאשר אין שום עובדה. ותקשיב לי, במוצאי שבת המשיכו כולם לנגן את אותה מנגינה, ובכל זאת היה משהו, זה תקלה, נשאב איזה מידע מסוים, מפעיל, ברבותיי, אני רוצה לראות גוף שמפעיל מערכת כזאת מורכבת, שאין בו מצב שהמערכות מפקששות במשהו. אז מפכ"ל המשטרה בצדק, תשמע, צריך צווי פלדה, כיצד שהוא נהג, הוא שבועיים שותים את דמו, להגיד שלא היה כלום, ולכן הדיון הוא... אבל הוא קרא להקים ועדת חקירה, אבל אותו מפכ"ל קרא להקים ועדת חקירה. קובי שבתאי אמר להקים ועדת חקירה, הוא שכנע את השר. שבתאי, אתה צריך להבין מאיפה הוא בא. זה המפכ"ל שאירוע מירון חרות על שמו. נכון. הוא פיקח עליו. נכון. הוא בעצמו... ואין לו שום ניסיון בחקירות. אין לו שום ניסיון בחקירות. אין לו שום... תשמע, הוא בעצמו לא ימין שמינו אותו. הוא אמר את זה ברעיון, בתקופה שקדמה לכך. ביודעו את חוסר האמון המהותי של הציבור בדברי משטרת ישראל, הוא קרא להקים ועדת חקירה. תשמע, בערוצי הטלוויזיה הקרינו בלופ את סגן ראש אח"מ, אומר פעם אחר פעם, אין לנו כזה דבר, אנחנו בדקנו, אין לנו כזה אירוע. ויסור לנו לחוכה ויתלולה. וכל המערכת, כלב השמירה של הדמוקרטיה,
צלבה והרגה ודרסה את משטרת ישראל על אירוע שלא התקיים, ואף אחד לא מתנצל. את מי זה משרת? את מי זה משרת? תראה, בואו נתחיל ככה. אנחנו מנסים ליצור משהו מתוחכם לאירוע שאני לא בטוח שהוא כל כך מתוחכם. אני לא בטוח שמאחורי האירוע הזה עמד מישהו ותכנן אותו. יכול להיות מי שקיבל את הנתונים, לא עשה בדיקה מספיק מעמיקה או שטחית. אבל מישהו הזין אותו אבל... בנתונים האלה. מישהו מסר מישהו לו את הנתונים האלה. תראה, אני לא יודע, אין לי מושג איך... על סמך מה פרסמו ידיעה כזאת קשה. זה לא סתם ידיעה. זה ידיעה שהייתי מצפה שעשו קרוס פעם אחרי פעם, ויבדקו אותה, את המיתות שלה, ופרסמו אותה בלי נתונים. אתה אומר, רובן, יום כיפור של כלכליסט. זה מה שאתה אומר בעצם. לא, אני אומר יום כיפור של כלל... התקשורת. המערכת התקשורת, כולל המערכת הפוליטית. זה התחיל מהנשיא המדינה בבוקרו של יום שקרה... שיום הדמוקרטיה נעשה. אני ציפיתי שבסוף היום... רובן, אני נוטה להסכים איתך. רובן, אני נוטה להסכים איתך. אני אגיד לך למה. אני הייתי כתב משטרה למעלה מ-10 שנים, ופעם אחת ביקשתי מקצין משטרה, שהיו בינינו יחסים מאוד קרובים, לברר לי, לפי מספר רישוי, מי הבעלים של רכב. הוא סירב, כעס עליי, ואמר לי, אתה מצפה שאני אקריב את הקריירה שלי, את הפרנסה שלי ואת הפנסיה שלי? אני לא מוכן. לכן, כשהתפרסמה הידיעה הזו, או סדרת התחקירים הזו, ששם מדובר על מנכלי משרדי ממשלה, שי בבד ואמי פלמור וקרן טרנר, ואבנר נתניהו, שאני לא יודע את מי הם מעניינים, חוץ מהמילי הקרוב להם, זה יריח לי לא טוב כבר אז. טליה, אני רוצה לשאול אותך. זה באמת נראה לך, הכל פלופ, לא נראה לך שיש איזה קונספירציה, שמישהו כאן איזה חברה חיצונית, אולי NSO, אולי חברה אחרת, אולי גורמים שבחול, שניסו לפרוץ פה לטלפונים, ופרצו גם לטלפונים של אנשים שאין בהם עניין, בכדי להסתיר ולהסוות את האנשים שיש בהם עניין. תראה, השאלה אם הייתה פריצה על הטלפונים של שלושת המנכלים, נקרא להם, שלושת מנכלי המשרד, שי בעבד ו... טרנר ופלמור. היא שאלה מעניינת, משום שהאנשים האלה הם בוודאי לא חשודים בכלום, וכנראה, אני לא יודעת, לפי הפרסומים, כנראה היה להם איזושהי פריצה לטלפון. צריך לברר מי עומד מאחורי זה. יש מצב שהמשטרה עושה דבר כזה בלי אישור של הפרקליטות? לדעתי לא. אני לא מכירה משטרה כזאת. לא מאמינה. המשטרה הייתה באה אלייך בכל פעם לא שהיו צריכים? אני לא מאמינה ש... תראה, אם היא לא באה אליי, אז איך אני יודע? אבל אני פשוט לא מאמינה... את נתקלת במקרה שהמשטרה האינטרס... עשתה משהו ולא באה אלייך? מה האינטרס של המשטרה לפרוץ הטלפונים של השלושה האלה? מה האינטרס שלהם? מה הם ימצאו שם? אני מסכים איתך. אבל עכשיו... יכול שאמרתי שזה פעולת הסוואה, הסתרה, השכה. אני לא יודעת. ככה המשטרה לא עובדת. לא המשטרה. המשטרה, אני מדבר על גורם חיצוני. אז השאלה, יכול להיות שהייתה פריצה לטלפונים שלהם. יכול להיות שזה מישהו אחר פרץ לטלפונים שלהם. ואת זה גם צריך לברר. אני בהחלט מסכימה שצריך לברר. יש פה כתבה שהזיזה את אמות הסיפים במדינת ישראל. צריך לרדת לחקר העניין הזה. איך זה קרה? ועדת חקירה ממלכתית? מי עומד... אם יש ועדת חקירה, עדיף שהיא תהיה ממלכתית בעיניי, כי היא במינוי של נשיאת בית המשפט העליון וכו'. שאלה מה היא צריכה לבדוק, והמקרה הזה הוא לא פשוט מה היא צריכה לבדוק. אני לא בטוחה שרק בשביל להבין מי עומד מאחורי הכתבה, צריך ועדת חקירה ממלכתית, אבל צריך לעשות בדיקה, ולצורך זה אולי בוועדת חקירה ממלכתית, בדיקה עמוקה, שקודם כל תסביר לציבור איך פועלת המשטרה ולנקות אותה לגמרי מכל הסיפור הזה, לנקות אותה. כי אני מסכימה עם רובן, זה משטרה חלשה, ואני רוצה להגיד עוד דבר, יש לנו לא מדינה אחת... לא רק המשטרה חלשה, גם הפרקליטות חלשה. יש לנו מדינה אחת, ומשטרה אחת, ופרקליטות אחת, ואנחנו רואים התקפה של שנים על מערכת אכיפת החוק, לרמוס אותה, לדרוס אותה. ולהחליש אותה. להחליש אותה, וזה שמנסים להחליש אותה, זה לא אומר שלא הצליחו. אוקיי, אני מסכים. מאיר, לפני שאני פונה אליך, אני רוצה להראות לך את התגובה של יושב ראש האופוזיציה, בנימין נתניהו, לפרשה. תוכנות ריגול שנועדו לסכל טרור ולהילחם באויבינו
הפכו לכלי יומיומי בידי גורמים במשטרה לריגול אחר אזרחים, בניגוד לכל נורמה, בניגוד לכל חוק. הדבר דומה לכך שצה"ל ישתמש במטוסי F-35 שאנחנו משתמשים בהם נגד איראן, חיזבאללה, חמאס, כדי להפציץ את אזרחי ישראל. לא היה דבר כזה, ובשום פנים ואופן אסור לעבור על כך לסדר היום. יש רק דרך אחת לטפל בזה, רק דרך אחת, לא בתמרונים ולא בתמרוצים ולא בכל מיני דרכים שלא יהיו מקובלות על כל יושבי הבית הזה או על מרביתם. הדרך לעשות זאת זה באמצעות חקירה עצמאית, חקירה חזקה ובלתי תלויה, שתהיה מקובלת על שני צידי הבית הזה, לא צד אחד, לא הממשלה, על שני צידי הבית הזה. ורק כך נשקם את אמון הציבור במדינה שלנו ובדמוקרטיה שלנו. מאיר, אני חייב להגיד לך שאני מסכים עם ידידי יושב ראש האופוזיציה בנימין נתניהו שצריך ועדת חקירה רצינית, אמינה ויסודית כדי שתברר את העובדות לאשורן. הוא לא אמר ועדת חקירה. הוא לא אמר, הוא אמר ועדה ציבורית או משהו שמוסכמת על שני החלקים של הבית. עכשיו כבר אתה רואה, אתה שומע קולות שלא רוצים ועדת חקירה ממלכתית, כי זה במינוי של בית המשפט, כי זה בהמשך של דריסת המשטרה, הפרקליטות ובית המשפט במשך 12 שנים. עכשיו בוא נגיד, מה זה ועדה עצמאית? שום דבר על ועדה עצמאית. אני לא יודע, הוא צריך, תשאל אותו, תזמין אותו, תשאל אותו. זה לא, הוא במפורש, תראה, נתניהו, אפשר להגיד עליו הרבה דברים, הוא לא אידיוט בכלל, הוא בחור חכם. גאון. גאון. אם הוא לא אומר ועדת חקירה ממלכתית, הוא מתכוון לזה שזה לא תהיה ועדת חקירה ממלכתית. עכשיו, אני דווקא הייתי בעד ועדת חקירה ממלכתית, לא בגלל שאני חושב שצריך בגלל הכתבות של כלכליסט, אלא כי אני חושב שאמון הציבור, מה שאמרה בערך טליה, אמון הציבור במשטרה או בכלל במערכת הוא כל כך נמוך, שרק ועדת חקירה ממלכתית יכולה איכשהו להביא ממצאים שיהיו מקובלים על הרוב, לא על כולם. עכשיו אני אתן לך עוד, דיברת על קונספירציה. כבר עכשיו יש השתלה של ידיעות, השתלה, פרסום של ידיעות, ש... יש אפשרות למחוק את אותם לוגים במחשב שמתעדים את הפעולות האלה. זאת אומרת, אם היום או מחר אפשר לשבש ועדת חקירה לא תמצא, יגידו בטח, אנחנו כבר אמרנו שזה נמחק. בוודאי, זה חלק מבניית תיאוריית הקונספירציה שנועצת את הדברים במשטרה ובפרקליטות ובבתי המשפט. זה חלק מהעניין הזה. עכשיו, אבל בסופו של דבר יש טביעת אצבע, אתה לא יכול למחוק לגמרי. אבל הם טוענים שלא אין, יהיה. אין דרך אני למחוק מסכים, לחלוטין. אני מסכים, אני הידיעה שלי אפשר לשחזר לא, כל דבר. אני מעריך שכן, כל פעולה במחשב ניתנת נכון. לשחזור. וגם בסמארטפון. כן, סמארטפון זה מחשב לכל דבר. בין אם זה לפי התוכנה ובין אם זה לפי החומרה, זה לא הבעיה. אבל הם כבר מורידים את העניין הזה של הוועדה, ועדת חקירה ממלכתית. אני חושב שהנושא הזה באמת זה, איך אמרת, או רובן אמר, זה פלופ, זה וירוס, ויכול להיות שימצאו איזה פישול או שניים, אין בעיה. קורה. אמא שלי חשבה שאני מושלם, אני מודיע, אני לא. גם המשטרה לא מושלמת. היא רחוקה להיות מושלמת, אבל היא עלולה לעשות טעויות, ובוודאי אני עשיתי טעויות, ובמשטרה עושים טעויות, אבל בין טעויות פה ושם, אני מדגיש, פה ושם, ספורדיות. ובין משהו גורף, אז כמו שפורסם, כן. יש הבדל עצום. אוקיי, רובן, אני רוצה לעבור אליך. נתניהו אומר שזה כמו להפעיל מטוסי F-35 על אזרחי ישראל. אני מתקשה לקבל המלצות מנאשם בפלילים. דרך אגב, המשפט שלו נעצר. רגע, רובן, המשפט שלו נעצר? הוא מצליח, תשמע. אנחנו עסקינן באדם שעמד ביום שהוקרא כתב האישום שלו על מדרגות בית המשפט יחד עם הפודיום הנייד שלו והילך אימים על כל מערכת המשפט, על שופטיה, על שוטריה, על פרקליטיה, זה האיש. לכן מהאיש הזה לא הייתי מקבל עצה שאני צריך להתייחס אליה. הוא מצליח ליצור איזו מציאות שאנחנו צריכים להתייחס אליה. אנחנו מדברים פה בנאשם בפלילים שפועל לפי מיטב הבנתי להרס מערכת המשפט, מראה שבו הוא עמד עם הפודיום הנייד שלו
מול שופטי ישראל, מול עולם בית המשפט, וילך אימים על השופטים, הוא מראה שלא עוזב אותי, ומאדם הזה אני לא מקבל עצות, ולא מצפה להתייחס אליו. מדובר מבחינתי באדם חסר עקבות, שלא מהסס לפגוע בכל מה שעומד בדרכו. מאיר, כן. אני רוצה לעלות, אולי יגידו שזה תיאוריית קונספירציה, אבל אני מעלה אותה. כן, מותר. איזה עיתון פרסם את הסיפור? תגיד לי, אתה חושב שיש קשר בין ארנון מוזס לבין בנימין נתניהו? לא, אבל ארנון מוזס הוא נאשם. בתיק אלפיים. בתיק אלפיים. במקרה, במקרה באיזה עיתון מתפרסמות הכתבות האלה, כשמי יכול לזכות מהעניין? נתניהו, אלוביץ', אלוביץ'ים, וגם מוזס עצמו. זאת אומרת, אני לא יודע אם זה קרה, אבל יש לו עניין בשפה גסה לדפוק את המערכת ולצאת מזה. אבל הוא עיתונאי הגון וישר. אני לא מכיר את תומר גונן, אני מעריך שהוא ישר. ככל שאנחנו לא, יודעים. לא, לא מצאתי שום דבר, אבל לך תדע מי מזין אותו, ומי נותן את הכתבות האלה הגדולות מאוד, למי שקובע, אתה היית עיתונאי. אני זוכר אותך כשאתה היית עיתונאי לפני 40 שנה, אני הייתי אז דובר. אתה זוכר? היינו אז צעירים ויפים. אל תספר כמה אנחנו זקנים. אנחנו צעירים. מי שקובע את הכותרות, מי שקובע את העמוד הראשון או כפולה, זה לא תומר גונן, זה מישהו מישהו מעל, מעל, מעליו. טליה. עוד נקודה אחת, כן. למחשבה בסך הכל האווירה הכללית בשיחה הזאת. למה הייתה מתקפה כל כך מקווננת באלשיך? נו, למה? אני שואל אותך. אני מציבה את זה כשאלה. למה? בעיניי יש מעל זה סימן שאלה בעייתי, משום ש... כי אלשיך הגיע מהשבק. והביא משם שיטות, הביא אמצעים. שום פנים ואופן, לא. אלשיך הגיע מהשבק, בסדר. אלא מה הסיבה? שהוא זה שהיה מפכ"ל המשטרה בזמן חקירות בנימין נתניהו? נראה לי שיש איתו חשבון למישהו. שצריך לסגור איתו חשבון. נראה לי. כי הרי גם בתקופתו של מוטי כהן היה שימוש באותה תוכנה. אז למה המתקפה הייתה מכווננת רק כלפיו? הייתה מתקפה קשה עליו. לגמרי. דרך אגב, אם אנחנו כבר בתיאוריית קונספירציה, האם אתם רואים שהעיתוי הזה, שאתי קרייף פה מתראיינת מפה, והסיפורי פגסוס יוצאים מכאן, יש פה בעצם שתי זרועות שתפקידן בעצם לחסל את אמון הציבור במערכת האכיפה, משטרה, פרקליטות, בתי משפט? אני לא הייתי מדבר על אתי קרייף. שכולם מושחתים, כולם רמאים, אי אפשר להאמין לאף אחד. אני לא רוצה לדבר, זה עניין יותר רכילותי. אני לא רוצה לדבר על אתי קרייף, לדעתי זה סיפור ממש רכילותי, לא מעניין אותי. לא, לא, אני לא מסכימה איתך בכלל. אני מדבר על הסיפור היום. אני לא מסכימה. זה גם סיפור שפוגע באמון הציבור, מה זאת אומרת? נכון, נכון. אני לא אומרת שזה כולם משקרים, כולם רמאים. כולם מושחתים, הכל רקוב פה, צריך להביא שופטים מחול. אני נפגשתי עם אלשיך ביוני או משהו כזה השנה, שנה עכשיו על, ואני מבקר את המשטרה, מבקר הרבה. והוא שאל אותי, תגיד לי, מה אתה אומר כל הזמן עליי? אמרתי, שמע, אני אומר את זה בעדינות, לא היית המפכ"ל הכי טוב. אבל זה שאתה הגנת על חוקרי נתניהו, וזה עלה לך במשרדך, מבחינתי זה יותר מאשר מאזן את כל השאר. ולכן... זה עליו. עכשיו, לפי נתונים שפורסמו כרגע בעיתון, השימוש בתוכנות האלה, בהזנות הסתר, בתקופת אלשיך היה פחות במידה משמעותית מאשר השימוש בתקופת מוטי כהן. ובכל אופן. משפט אחרון, טליה, שלך. תראה, בנושא של הגברת קרייף, לדעתי, נגרמה למערכת המשפט אחד הנזקים הגדולים ביותר שאי פעם נגרמו לה. אני מסכים. אבל מצד שני, אני לא עד כדי כך חושבת שמי שהוציא את פרשת פגסוס תאם את זה עם הגברת קרייף. אלה שני דברים, שניהם, תאמין לי, מצערים. אתה חושב שיש מישהו מאחורי הקלעים שמשחק בתיאטרון הבובות הזה, ככה מניע אותם עם חוטים? אולי, אני אתחיל להסתכל מאחוריי, אולי מישהו מושך לי איזה חוט, אני לא יודעת. אבל יש גבול. נראה לי שאיתך, עם ערב, עם רובן, זה כבר לא יעבוד. רובן, אני רוצה ממך משפט וחצי או שני משפטי סיכום. תראה, אני לא זרמתי איתך בקטע של הקונספירציה ולא פיתחתי תיאוריות, כי מספר האפשרויות הוא באמת אינסופי. אני חושב שמתנגדי הדמוקרטיה האמיתיים, שמנסים להציל את שלטון הימין,
ובימין יש אנשים טובים מאוד, ואני בוגר כפר הנוער יוהנה ז'בוטינסקי, הייתי בתא הסטודנטים של חירות, אין לי נגד הימין, אבל התקבצה לה קבוצה שמנצלת הזדמנויות. אני ברוב המקרים, ואני עסקתי כ-25 שנה בחקירות של צווארון לבן, ברוב המקרים לא נתקלתי בתחכום אלא בניצול הזדמנויות, ואני חושב שיש כאן באירועים האחרונים ניצול הזדמנות ציני לדרוס את המשטרה, ואלה שמחפשים את זה, העיתונות במקרה הזה לא עשתה את עבודתה. אני לא רק מדבר על עיתון כלכליסט, אני מדבר על כל אמצעי התקשורת, לא עשו את עבודתם, לא נגעו ביושר אינטלקטואלי, הגיעו לחוסר יושר אינטלקטואלי קיצוני, כאשר שום עובדות לא היו בידם, ואלה שמנסים לפגוע במערכת המשפט כדי להציל מנהיג ימין חזק, פעלו לנצל את זה ולנגח את כל מי שאפשרי, כולל את אלשיך, ואלשיך הוא היה המטרה. אוקיי, הזמן עובר שנהנים. תודה רבה לטליה ששון, למאיר גלבוע ורובן קובנט.